יואב שוצף וקוצף בתוך המשפחה מאוד. אנחנו משפחה מבחינה הזאת לימודת סבל, איבדנו עוד אחות ואיבדנו את אבא ואמא, ואנחנו קוראים לזה יאללה יאללה. בסדר, החיים קשים, תיקים גדולים, אובדנים גדולים, אסונות ענקים, יאללה. ביוני 1984, אי שם בתחילת הקריירה המוסיקלית הענפה שלו, דני רובס לוקח על עצמו בחירה מודעת. שברירים ולא צפויים ככל שיהיו, החיים הם גם הזדמנות חד פעמית שלא כדאי לוותר עליה. יש חיים, יש ילדים, יש ירוק, יש צבע, יש מוזיקה, יש עולם, צריך לנגוס בו עד הסוף. אני חושב שזו המסקנה העיקרית שלי מהמוות שלי, והייתי נורא צעיר, בן 27. לא ידעתי איך להתמודדים בדבר הזה. המסקנה העיקרית שלי הייתה לחיות ולחיות הכי מאושר שאתה יכול לנגוס בכל ביס של הסיס של החיים שאתה רק יכול. כי הוא לא הספיק, ומי יודע כמה נשאר לי, אף אחד לא יודע. ביום האחרון של השבעה כזה, כשכל האורחים התפיידו להם לדרכם, אנחנו נשארנו ביחד, פתאום ירד איזה תחושה שאני חייב למשהו, איזה מין מחנה כזה שאני חייב להוציא החוצה. ולקחתי גיטרה, ובמשך משהו כמו 4-5 שעות, כתבתי שני שירים. פשוט יצאו ככה. מצאנו בכלב שלו איזה מכתב, שהוא כתב שעוד לא נשלח אפילו לחברה שלו, מישהי בשם עירית שהייתה חברה שלו אז, ואז חשבתי על מוזיקה. יואב רובס, אחיו הצעיר של דני, לוחם בחיל הים, מובהל לבית החולים בעיצומה של מלחמת לבנון הראשונה, שם התגלה בגופו מחלת הסרטן. יואב שרת על ספינה, ובספינה הזאת כנראה שהיה איזה מכשיר קשר מקולקל עם תדרים לא טובים, כי הרבה מאוד עלה מאותה ספינה, מתוך 6 או 7 אנשים כזה, 3 או 4 חלו בסרטן מאוד קשה. אנחנו היינו בהלם מוחלט, כי הוא היה גוליית כזה גדול ורחב כתפיים וחזק כמו שור, כאילו משהו ששום דבר לא יכול, אין שום אופציה בעולם שמשהו ייגע בעץ הענק הזה, זה לא יכול להיות פשוט. אחרי חצי שנה של טיפולים אינטנסיביים ואפילו רגעים של תקווה, יואב רובס נפטר והוא בן 21 בלבד. מכתב קטן לאיש אחד רחוק מכאן, ובו תמונה שיש בה זיכרון ישן. שנינו מחייכים למצלמה לפני שהוא הלך למלחמה. זה בעצם לא שיר זיכרון סטנדרטי. זה מצחיק, כי אני מופיע המון בימי זיכרון, כל החיים כמעט, באיזה ערב יום זיכרון, תמיד אני מופיע ב2-3 מקומות, ושר את כל השירים הקלאסיים והמוכרים, אחי הצעיר יהודה, ומי שחלם, והשירים האלה מלאי, ואף פעם לא חשבתי שמשהו שלי כאילו השתלב בתוך ה... מקום הזה, זה כאילו במקום נורא לא צפוי. מכתב קטן, אותו תיעוד ספונטני של האבל הפרטי של דני, על אחיו החייל שנפטר בעקבות מלחמת הסרטן, נוחס באופן מפתיע ליום הזיכרון, ואף הוכתר לפני שנתיים, אחד מ100 שירי הזיכרון המושמעים והאהובים בישראל. הפתיע אותך שאימצנו את השיר הזה כשיר ליום הזיכרון? זה בעיקר נותן לי תחושה שיש לי איזה תפקיד בעולם הזה. ישראל היא מדינה שמוצפת בשירי אבל ושירי זיכרון כזה, לצערנו מאוד מאוד גדול. וזה שהשיר שלי נמצא שם בתוך הקבוצה הזאת, זה... אני לא יודע אפילו איך להגדיר את זה. יואו, מיליון שנה. ממש, יואו, יואו. לא היה לי שום אפשרות לשיר את השירים האלה. הייתי אכול כל כך אחרי שיואב נפטר, אכול רגשות אשמה כזה של מה הספקתי, אם הספקתי באמת לתת לו את כל האהבה שאפשר. באתי אז עם להקה צבאית, להקת פיקוד מרכז, שהייתי המנהל המוזיקלי שלה. אתם מבינים שדני לא מסוגל לשיר את השיר ואתם מקבלים את הלפיד? זכות גדולה. כן. מכתב כתב לאיש אחד רחוק מכאן, ובו תמונה. את
אתם הייתם בשבילי אז באמת איזה עוגן שאין לתאר. אני הייתי בתקופה מרוסקת של החיים, וזה היה כזה בשבילי כאילו ממש אובססיבי כמעט. זה מסתדר, כל הקשר המיוחד שנוצר בלהקה שלנו. זה הקשר שלו הרבה יותר משהו מעבר למנהל מוזיקלי. ממש. אנחנו צריכים להפסיק להיפגש בבתי קברות, להתחיל לעשות את זה במקומות יותר קונבנציונליים. פתחו פה בתי קפה. יאללה, אנחנו באמת עושה את זה. רק הזמן חובש את האלה שבחוץ ואת ההם שלא רק עבור 12 שנים רוב אסיר גישו בשל סוף סוף לשיר את מכתב קטן בעצמו. אחרי לא מעט לבטים מתשיר לצידו את הדואט בחר באופירה יוספי, זיכרונה לברכה. זה היה כבר אחרי חושה, ואחרי בדרך אל האושר שנורא נורא הצליחו, וכאילו יכולתי לכאורה ללכת לכל מה שאני רוצה. והתלבטתי נורא, וחשבתי על יהודית רביץ, ואז פגשתי את אופירה, שהכרתי אותה מלפני כן, ומהרגע שפתחה את הפה הבנתי שזה זה. ואחרי שמצאתי את אהבת חיי, את אילאיל, והבנתי שזה שם יושב, ואילאיל נכנסה לתוך השיר הזה כל כך בטבעיות, והוציא ממנו משהו ש... הוציא ממני גם משהו אחר כשאני אשאר אותו. את בעצם הכרת את יואב דרך הסיפורים. נכון, את יואב עצמו לא הכרתי. אבל אני מרגישה כאילו אני מכירה אותו מאוד מאוד טוב. במשך השנים גם מהסיפורים וגם מהשירים וגם... מהמשפחה. יש המון המון זיכרון של יואב. את מקומה של אופירה יוספי תפסה באופן טבעי אילאיל תמיר רובס, בת הזוג של דני ב-18 השנים האחרונות. כף רגלנו על האדמה לפני שהוא הלך למלחמה. אני מניח שאני נורא אהב את הקול שלך, כי הוא נורא אהב זמרות עם קול עמוק. חוץ שבטח הוא מאוד אוהב אותך בתור בן אדם. הוא היה איש... גם אתה היית אוהבת אותו מאוד. יש ודאי במקום נסתר תשובה לכל דבר, אז למה דווקא לי נגמר הכל לפני שנתחיל? שלום. תגידו, מישהו מכם זוכר אם היה דיון סביב מה כותבים, סביב השיר? דיברנו על זה, אני זוכרת שלאבא היה מאוד מאוד חשוב שהמצבה תהיה כמו מצבה של חייל, כמו מצבה צבאית. אז הוא בחר את האבנים פה מסביב ואת הקרית השוכבת הזאת, זה היה לו מאוד חשוב. ואת השורה הזאת מהשיר של לאהוד מנור, אתה בחרת. עד שנה חלוף ותקווה הלמות. הוא אמר, מה יהיה אחרי לכתנו? מי יבוא ויטפל במצבה? מזה שיהיה לפחות בבית הקברות הצבאי, כדי שהוא יהיה עם החברים שלו. טוב, אנחנו הרגענו אותו בעניין הזה. כן, כן. ההתנהלות אחר כך. לא, וברגע שזה היה ברור שלו, אז הוא ניסה לעשות את הכל כדי שזה יראה דומה. הכי דומה. לכל המצבות האחרות. ואגב, כל יום זיכרון עומד פה חייל של חיל הים, עם מדים לבנים, עם דגל ופרח, כמו בכל בית העלמין הצבאי. זה פשוט נדיב ונהדר בעיניי. בסופו של דבר, השיר קרב אותו למקום הזה, ואנשים זוכרים אותו כחלל צהל, הרבה יותר מאחרים שכתובים על קיר או קבורים בבית הקברות, ויואב הצטרף לזיכרון הקולקטיבי בזכות השירים, בגלל מחי וחזור ומכתב קטן. יש לנו משפחה פה, חוץ מיואב שקבור כאן, לא רחוק מפה. אנחנו פרנצ'ייז, יש לנו כמה סניפים פה בבית הקברות. אחותנו שהיא נפטרה, כאילו, היא הבאה בתור, ואחר כך אבא שלי נפטר ואימא שלי, והם קבורים אחד ליד השני פה, ממש בסמוך. ואנחנו מגיעים לפה, אנחנו מגיעים... כמה פעמים בשנה. כן, כל המשפחה, אנחנו תמיד מגיעים עם גיטרה. יש פלייליסט, פלייליסט אזכרות. ולכל אחד יש את השירים שלו. ככה הזכרות שלנו. עכשיו הכל נרגע, כל הטור המיוגע. אני שם בחרו לחזור בסופי הופעות, אני שם זה בלי סאונד, בלי כלום. אני יוצא את המיקרופון, אני יוצא מהמיקרופון, וצועק את זה כזה לאולם, שיר כל הופעה כמעט. וכשאני יוצא שם את העיניים,
ותמיד יש לי את הסיפור הזה שבבוקר של... זה היה שבת כשהוא נפטר? כן. זה שבת בבוקר, נכון? שבערב לפני, אני זוכר שאמא ישבה שם ליד המיטה שלו, והיא סיפרה שהוא אמר לה, לכי הביתה, תתקלחי, תאכלי טוב, תתלבשי יפה, תבואי בבוקר. יותר מזה, הוא אמר לה, תתקשרי למחלקה לפני שאת מגיעה. תתקשרי, כאילו איזושהי תחושה פנימית. שקט באוויר, הוא חושב קולות שלי, ומחר יחזור. איך אתה עם הזמן? זה נעשה יותר קל, יותר קשה? ככל שאתה מתבגר יותר, אתה מודע יותר לפער הגדול בין אני בן 63, ויואב, כשהוא נפטר היה בתחילת שנות ה-20 שלו, מה ה-40 שנה האלה יכולים להיות? איזה דברים הוא היה מביא לעולם? איזה תמונות מופלאות הוא היה מצלם? איזה ילדים הוא היה מביא לעולם? מה הוא היה תורם לעולם הזה? כי היה למיטב תפיסתנו, הוא היה בן אדם שהיה צריך להביא לעולם הרבה דברים טובים. להיות, היה לו גם איזושהי שליחות, והשליחות הזו נקטעה כאילו מוקדם מדי, הרבה מוקדם מדי. שנינו מחייכים למצלמה לפני שהוא הלך לנו.